רק היום ורק בשמונת הימים הבאים, כפל הנחות וכפל מחירים, ריבה, בצק, שמן, סופגניה, סופגניה עם שוקולד, סופגניית ריבת חלב, ועכשיו מבצע, אכול 400 קלוריות וקבל עוד 400 במתנה. נרות, נרות שעבה, נרות לא נכבים, נרות לא נדלקים, נרות לא מטפטפים, טפטופי שעבה, שעבה לרגליים, שעבת אוזניים, נרות, מנורות, נברשות, קנה אחת וקבל את השנייה בשקל. לא תיקח, בישולים, טיגונים, שמן מנועים, שמן חוגרים, שמן קצינים, שמן צוות אוויר, לביבה, לביבות, לב, כבד, אבז, כבד אבז, נרות, פמותים, חנוכיות, ועכשיו מבצע, חצי חנוכיה בחצי מחיר. גפרורים, גפרורים ארוכים, גפרורים קצרים, גפרורים רטובים, מצית, אש, להבה, שריפה, מטפים, זרנוקים, גלגלונים מרובעים, גלגלון, גל, פסטיבל, פסטיגל, אמנים, הורים, ילדים, תינוקות מרעישים, 1,000 איש במרחב קטן, כרטיסים במחיר עלות, 500 שקלים בלבד בפריסה נוחה לתשלומים, שלם היום, קבל מחר, שלם מחר, קבל אתמול, סביבונים, חשמונאים, יהודה המכבי, יהודה בית"רי, יהודה היהודי, מתיסיהו, מתיתיהו, אנטיוכוס, שחור ציאניטיס, חוזרים ליד אליהו לקנות את הקלטת ולשמוע חצי שנה באוטו. מהרו, המבצע מסתיים היום ונמשך עד שבוע הבא. בכפוף לתקנון 2.5 ימי המדמה על חשבון המערכת שהחיינו וכימנו הגענו לזמן הזה.